עכשיו שימו לב לסיפור הזה, החיילת מדימונה השתחררה מצהל והצליחה לגייס בתוך 4 חודשים בלבד $1,000,000 לסטארט-אפ חברתי, וכל זה קורה תוך כדי הקורונה. מאי פיאמנטה מצטרפת אלינו עכשיו, שלום לך. שלום אלמוג, מה קורה? אצלי מצוין, איך מגייסים $1,000,000 בחצי שנה? גלי לנו, בטח וואו, בתקופה הזאת שאלה. של הקורונה. תראה, אני תמיד עונה שבעבודה קשה ועם אנשים טובים, הכל אפשרי. ובטח הקורונה מאוד הקשתה על זה, הכל עבר לזום, איכשהו גם הצלחנו לתפור כמה פגישות פרונטליות, אבל זה בהחלט מאתגר. טוב, את אומרת עבודה קשה, אבל צריך להגיד, זה הרבה יותר מזה, אז נסי להסביר לנו איך באמת עושים את זה. תכף נדבר כמובן על המטרה שלשמה גייסת את הכסף, אבל רק כדי שנבין, כי בסוף זה $1,000,000. תראה, אני חייבת להגיד שאין פה איזושהי תורה. אתה מגיע עם הרעיון שלך, עם הנחישות, ואתה מתחיל לקטט רגליים, לחפש את הקרנות, את האנשים המתאימים. אני כבר מתחילת הדרך אספתי סביבי יזמים מדהימים, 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 יזמים ותיקים, שניסיתי ככה לדלות מהם את כל הידע שאני יכולה להביא כדי להתחיל לעשות את זה נכון וכמו שצריך. אבל גם שם, אתה יודע, בהתחלה זה לא הולך וזה נופל, וחלק אומרים שזה בחיים לא יעבוד, אבל אחר כך באמת התחלתי לשנות את זה ולפצח את זה ולעשות את זה הרבה יותר נכון וחכם. ואחרי שגייסתי את הצוות שלי, שדרך אגב עבד איתנו תקופה ממש ארוכה, 8 חודשים ללא קבלת שכר, וברגע שאתה מגיע למשקיע עם כבר צוות ממש גדול ומדהים ואיכותי שעובד איתך ומאמין בזה מכל הלב, אז משם באמת השמיים הם הגבול. אז בואי נדבר על הסטארט-אפ עצמו. את הכסף הצלחת לגייס, אבל מה הייתה המטרה? אני מבין שהכל סביב התנדבות חברתית. נכון, נכון, בדיוק. אז באמת המטרה שלנו הייתה להכניס את עולם החדשנות והטכנולוגיה לתוך עולם התנדבויות העובדים, ואנחנו בבי הופכים את כל התהליך הזה להרבה יותר פשוט, הרבה יותר נגיש, גם מצד החברה וגם מצד העובד, החל מכך שאנחנו חושפים את החברות למאגר עצום של עמותות ושל צרכים שיש בסביבה שלהם, וכמובן חושפים את העובדים גם לכל הפרויקטים והיוזמות של הארגון עצמו ושיתופי הפעולה שלו, והכי מגניב זה שאנחנו מאפשרים גם לעובדים ליצור ולפתוח את הפעילויות שלהם בתוך הארגון. כן, בואי נדבר קצת עלייך. מאי פיאמנטה, אמרנו בת 21, השתחררה לא מזמן משירות בצהל, וזה מה שעושים, אין טיול אחרי צבא, לא עובדים קצת במלצרות, בבתי המלון, אז משהו. אז באמת, הטיול אחרי צבא שלי הוא היה טיול בין משקיע למשקיע, כמו שאומרים. ובאמת זה תהליך שהוא מאוד מאוד מאתגר. אני יכולה להגיד לך שגם בצד החברתי שלי עם חברים שלי ששכחו ממני לגמרי, והמשפחה שלי שעדיין גרה בדימונה המדהימה, אני מתה על דימונה, והמעבר לתל אביב באמת כבר במהלך השירות היה מאוד מאוד מאתגר, אבל אין מה לעשות, אין דבר העומד בפני הרצון. אני מנסה לחשוב מה השלב הבא, אחרי שמגייסים $1,000,000, נשמע לי כמו... תראה, באמת שאלה מאוד מעניינת. היום המטרה שלנו היא לגייס סביבנו כמה שיותר חברות, ארגונים, אוניברסיטאות, שרוצים להצטרף למהפכה שלנו ולעשות טוב, ולגרום לאימפקט שלהם לעבוד בשבילם. ואתה יודע, פנים לניו יורק, לאמריקה, מעבר באמת לשוק היעד שלנו, שלא יודעת מתי הוא יקרה, אבל... אני מקווה שבקרוב, אחרי שבאמת הקורונה קצת תירגע עם כולנו. טוב, מאי, המון המון תודה, לגמרי משהו קטן וטוב. תודה רבה, אלמוג, תודה רבה לכם. ועכשיו לשלב השאלות שלנו, והפעם מושיעת הרשת, יבגני זרובינסקי כבר כאן איתנו כדי לענות על כל השאלות שלכם הצופים בבית. שלום, יבגני. שלום,